פרשת השבוע, פרשת ויקרא, שנת תשע"ו, השבת גם שבת זכור, הפרשה השנייה מתוך ארבע פרשיות שקוראים בחודש אדר. מתחילים בסייעתא דשמיא את חומש תורת כהנים, והיות ואנחנו נמצאים בשבוע שבו יחול פורים בעזרת השם בשבוע הבא, אז נעסוק היום בענייני הפורים בסייעתא דשמיא, ובעזרת השם בשבוע הבא ביום חמישי בערב לא יהיה שיעור מוצאי פורים, אבל יש שיעור ביום רביעי בערב במקום יום חמישי, לפני הבקבוקים, לפני ששותים בעזרת השם, היות וכתוב במפורש שאם שותים לא נוהגים, אז לכן השיעור יהיה ביום רביעי בשעה 22:15 בלילה עד השעה 23:15 בתענית אסתר, יהיה כולם זמן לנוח בעזרת השם, והשיעור יהיה ביום רביעי בערב במקום יום חמישי בסייעתא דשמיא. נדבר על ענייני הפורים, נדבר גם בעזרת השם על ענייני הפרשה, ולכן מי שירצה להשתתף בשיעור אז ביום רביעי הבא במקום יום חמישי בסייעתא דשמיא. אנחנו מתחילים בשבת זו לקרוא חומש ויקרא, חומש תורת כהנים. אומר הרמב"ן בתחילת הפרשה, כדרכו בקודש בכל פרשה ופרשה, אומר הרמב"ן, הספר הזה הוא תורת כהנים ולוויים, יבאר בו ענייני הקורבנות כולם ומשמרת המשכן, כי כאשר היה ספר אחד בעניין הגלות והגאולה ממנו והשלימו בעניין אוהל מועד וכבוד השם אשר מילא את המשכן, ציווהו בקורבנות ובשמירת המשכן שיהיו הקורבנות כפרה להם ולא יגרמו העוונות לסילוק השכינה. אלה דברי הרמב"ן בפתיחת הפרשה, הוא מעריך מאוד, מי שירצה יעיין בדברים בפנים, הוא מסביר את כל המבנה של חומש פרשת ויקרא, חומש ויקרא, הוא מסביר למה נכנסו ענייני הצרת ולמה ענייני היולדת, הזב והזבה, מה העניינים של טומאת האוכלים בפרשת שמיני, הוא מדבר דברים נפלאים ביותר, אבל לא זה הזמן לעסוק בזה, אנחנו היום רוצים לעסוק בענייני הפורים. אבל היות ותדיר ושאינו תדיר תדיר קודם, אז משהו בענייני פרשת השבוע נזכיר דרך גמרא במסכת מגילה דף י"ב. אומרת הגמרא בפסוק במגילת אסתר בפרק א', מונה המגילה את שבעת שרי פרס ומדי והקרוב אליו קרשנה, שטר, אדמת התרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן. שבעת שרי פרס ומדי, רואה פני המלך, היושבים ראשונה במלכות. אומרת הגמרא, כל שמות שבעת הסריסים, שבעת השרים האלה, שרי פרס ומדי, השמות האלה על שם קורבנות נקראו. כל השמות זה שמות של קורבנות. איפה זה נמצא? ומה פתאום שתעלה בדעתך שהשמות האלה הם שמות של קורבנות? אומר הרוקח, כי כתוב והקרוב אליו חסר וב. אז אם כתוב הקרוב חסר וב, אז זה מלשון והקרב, מלשון קורבן. אומר המהרש"א, אם זה היו בני אדם, אז צריך לומר והקרובים אליו, לא והקרוב אליו. אם כתוב והקרוב אליו, משמע שמדברים כאן בקורבנות, לא באנשים. דבר נוסף, כותב הרוקח, מופיע שבע שמות של אנשים בלי וב חיבור ביניהם. בדרך כלל כשאתה מביא שמות של אנשים, אתה באמצע עוצר, ולמשל פסוקים לפני זה, כתוב לב המלך ביין, אמר למהומן בזתה חרבונה בכתב ואב בגסה, זתר וחרקס. אז יש לך בשניים, יש לך ווי החיבור. כאן שבע שמות, באופן רציף, בלי וב באמצע. והקרוב אליו קרשנה, שטר, אדמת התרשיש, מרס מרסנה, ממוכן. אז הכל מדבר בענייני הקורבנות. איזה קורבנות? אומרת הגמרא. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, קרשנה,
כלום הקריבו לפניך קרים בני שנה, כדרך שהקריבו ישראל לפניך. האם אומות העולם הביאו לך פעם, ריבונו של עולם, כבשים בני שנה? שתר, כלום הקריבו לפניך שתי תורים. אדמתה, כלום בנו לך מזבח אדמה. תרשיש, כלום שימשו לפניך בבגדי כהונה, דכתיבהו תרשיש שוהם וישפה. מרס, כלום מרסו לפניך בדם. מרסנה, כלום מרסו לפניך במנחות. ממוכן, כלום ערכו שולחן לפניך. זאת אומרת, חז"ל דרשו ששבעת שמות שרי פרס ומדי רומזים לעבודה בבית המקדש. במדרש אסתר רבה מופיע אותה דרשה רק בצורה קצת שונה. שם המדרש אומר, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם תוכניתו של המן מתקיימת ככתבה וכלשונה, והוא באמת ישמיד את כל עם ישראל, קרשנה, מי יקריב לפניך קרים בני שנה? שתר, מי יקריב לפניך שתי תורים? אדמתה, מי בונה לפניך מזבח אדמה? זאת אומרת שאם היה חס וחלילה יהיה השמדה של עם ישראל, לא יהיה מי שיקריב לך את הקורבנות. בכל מצב, גם לפירוש הגמרא וגם לפירוש המדרש, נשאלת שאלה, מה פתאום מלאכי השרת התלבשו על נושא הקורבנות? מי יקריב לפניך קורבן שתי הלחם? מי יקריב לפניך שתי קורבנות של קרים, כמו שנאמר, כלום הקריבו לפניך קרים בני שנה? מי יעשה לך מזבח אדמה? אם לא יהיה עם ישראל, אז לא יהיה לא מזבח אדמה, ולא יהיה תפילין, ולא יהיה ציצית, ולא יהיה סוכה, ולא יהיה פסח, ולא יהיה שום דבר. אז מה פתאום המלאכים כולם מדברים על העניין של הקורבנות? אם לא יהיה עם ישראל, אז מי יקריב לך בקורבנות? האם אומות העולם יקריבו לך קורבנות? כל הנושא שעליו הם מדברים, הכל סובב מסביב לציר של קורבנות. למה קורבנות? תשאל, אם לא יהיה ישראל, אז לא יהיה כלום, לא רק קורבנות, לא יהיה פסח, לא יהיה ציצית, לא תפילין, לא יהיה תר, שום דבר לא יהיה. אז מה את? כולם מדברים על קורבנות. אומר הבן יהוידע, בביור הגמרא הזאת, משום שהמלאכים באו לקטרג על ושתי. מה קרה? כתוב לב המלך ביין, ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, מה הוא רוצה? הוא קרא לשיבת שרי פרס ומדי לשאול אותה, מה לעשות באישה שהמלך קורא לה לבוא והיא לא באה? נו, אז זה הזמן עכשיו שהולך אחשוורוש לדון מה לעשות עם ושתי. אמרו מלאכי השרת, זה הזמן לקטרג עליה. מה הקטרוג עליה? פשוט מאוד, כי חז"ל אומרים שעם ישראל שלח שליחים לאחשוורוש לבקש ממנו שייתן אישור לבנות את בית המקדש. מי שעמדה מאחורי חוסר האישור לבניית בית המקדש הייתה ושתי. אומרים חז"ל באסתר רבה פרשה ה', אמרה לו, מה שהחריבו אבותיי אתה מבקש לבנות? הסבא קדישא שלי החריב את בית המקדש, נבוכדנצר, אז אתה הולך לתת להם אישור לבנות את מה שהסבא שלי החריב? לכן היות והיא כתרגה שלא יאפשרו לתת לבנות את בית המקדש, אז הם באו ואמרו, הנה ריבונו של עולם, היא זאת שמנעה, אלמלא היא שמנעה, ייתכן שכבר היו מקריבים קורבנות והיו ממרסים את הדם. אז היות והיא זאת שמנעה, אף על פי שיש פסוקים שגם אחשוורוש בעצמו לא קיבל, אבל בכל אופן היא עמדה מאחורה ולא נתנה לו את האפשרות לבנות את בית המקדש, לכן הם קטרגו דווקא על זה. אלה דברי הבן יהוידע. בא הספר גבול בנימין ושואל שאלה מאוד יפה. כתוב שהמלאכים קטרגו. מה הם קטרגו? קרשנה, כלום הקריבו לפניך קרים בני שנה. מרס, כלום הרסו לפניך בדם. כולם כנגד קורבנות. אז למה ויומר ממוכן? למה רק השולחן מדבר? מה זה ממוכן? אומרת הגמרא, ממוכן, כלום ערכו לפניך שולחן. איזה שולחן? שולחן ועליו לחם הפנים. שואל הספר גבול בנימין, אז למה השולחן מדבר? למה קרשנה? ויומר קרשנה, שקרשנה ידבר, הוא הראשון. למה ממוכן שהוא כנגד השולחן הוא מדבר? אומר הספר גבול בנימין תירוץ נפלא. הוא אומר, כתוב ויהי ביום השביעי כטוב לב המלך ביין. ביום השביעי, יום השבת. שואלים חז"ל, למה ביום השבת דווקא קרא לה והעמיד אותה להביא אותה ערומה לפניו בפני כל המלאכים? למה? אומרים חז"ל, כיוון שהיא העסיקה את בנות ישראל ערומות בשבת, כך כתוב בחז"ל.
אז לכן דווקא בשבת, כטוב לב המלך ביין ביום השביעי, הוא קרא לבשתי לבוא לפניו בדיוק כמו שיתה לבנות ישראל. מכל הקורבנות, קרשנה, שטר, אדמת התרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן, אין דבר שהוא ייחודי לשבת. מרס, ממרסים את הדם כל ימות השבוע. קרשנה, קרים בני שנה, תמיד ששחר, תמיד שבין ארבעים. יש לך כל יום עושים את זה. זה לא דבר ייחודי לשבת. הדבר היחידי מכל השבעה האלה שהוא ייחודי לשבת, זה ממוכן. למה? כי ממוכן הוא כנגד השולחן. אם ממוכן הוא כנגד השולחן, נאמר בתורה בפרשת אמור, ביום השבת, ביום השבת, מתי היו מחליפים את לחם הפנים? בשבת קודש. לכן ממוכן שהוא כנגד השולחן, הוא זה שדיבר, כיוון שממוכן הוא זה שמכוון כנגד העבודה של שבת. ויות ובשתי הסיקה את בנות ישראל בשבת, לכן דווקא ממוכן הוא זה שדיבר, השולחן הוא זה שדיבר. עד כאן הדברים שאומר הספר גבול בנימין, תירוץ נפלא. ועל פי זה אפשר להבין רוקח. הרוקח בפרשת אמור כותב שפרשת אמור יש בה את כל המועדים, כל המועדים כולם. אז המועדים מדאורייתא מתחילים מפסח וגומרים במועד האחרון שמיני עצרת. אומר הרוקח, זה לא נגמר בזה. מיד אחרי שמיני עצרת עוסקת התורה במצוות שמן. צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. אומר הרוקח, רמז לחנוכה. ומיד אחרי זה יש את המצווה של לחם הפנים. אומר הרוקח, לחם הפנים רמז לפורים. למה? מלחם עושים סעודה ובפורים עושים סעודה. על פי מה שאומר הספר גבול בנימין, ויומר ממוכן, שממוכן הוא כנגד השולחן. אם ממוכן הוא כנגד השולחן, אז מובן דווקא פורים נמצא בתוך השולחן, כי מי זה שדיבר והוציא את ושתי להורג, זה היה ממוכן. וכי זה כתוצאה מזה שהוציא את ושתי להורג, לבסוף גם תלו אותו על העץ באותו צורה. אז לכן יוצא של ויומר ממוכן, זה השולחן, מכוון כנגד פורים יותר מכל שבעת הסריסים. עד כאן חיברנו את הפרשה, הקורבנות, פורים. יש לנו התחלה בעזרת השם לדבר על יסוד נפלא בענייני הפורים. ידוע לכולם מה שכתוב בתיקוני זוהר, תיקון חף א', פורים התקריאת על שם יום הכיפורים. אומר התיקוני זוהר, והבניהו מסביר את הדברים שלו, שהחף של כיפורים היא חף הדמיון, כפורים. נו, רבותינו בדורות של הארי הקדוש, גורה ותלמידיו, כולם מנסים לפענח מהו הסוד הזה של יום הכיפורים כמו פורים, ומה מעלתו הגדולה של יום הפורים, שחז"ל אומרים, וכמה וכמה מפרשים מצטטים, מי נתלה במי? קטן נתלה בגדול. אם קטן נתלה בגדול, פירוש הדבר שהיום הוא כפורים, יום הכיפורים נתלה בגדול יום הפורים. כמובן שהדברים נסתרים, ולא בכדי קוראים למגילה הזאת מגילת אסתר, כי אסתר הוא יותר גדול מהגילוי. יש המון דברים נסתרים בענייני הפורים, ולא סתם ככה מתחפשים בפורים, כי התחפושות של פורים זה חלק מהכיסוי של כל ענייני הפורים. צריכים לקלף הרבה הרבה פרצופים כדי לגלות מה נעשה בענייני הפורים, אבל לפחות כמה וכמה נקודות להגיע להם בחידושים עצומים, שבעזרת השם נדבר היום בסייעתא דשמיא, קצת קצת מה שנקרא להריח מענייני הפורים, כמו שנאמר, חייב איניש לבסומי בפוריה. אז מו קצת נתבשם קצת מהריח של פורים, בלי יין נגיע לכמה וכמה יסודות נפלאים בענייני הפורים. בכתבי הגאון מווילנה, בביאורו ביעל אור, מביא הגאון מווילנה את דברי הגמרא במסכת פסחים בדף סמכת עמוד ב'. אומרת שם הגמרא, יש מחלוקת בכל חג וחג, האם יוצאים ידי חובה בחציו לשם או בחציו לכם, וידוע מה שנפסק, שבמועדים יש לנו חציו לכם וחציו לשם. אומרת הגמרא, לכולי אלמא, כולו אלמא מודו, דבעצרת באינה נמי לכם. כולם מודים שבחג השבועות צריכים גם לאכול. מה הייתה אבא מינה שלא יצטרכו לאכול?
קיבלת את התורה, נו, אז זה עכשיו למה ללכת לאכול? קיבלת את התורה, שב תלמד כל היום. אומרת הגמרא, לא, כולו על ממודו, כולם מודים שבעצרת באין הנמי לכם. אומר רש"י, למה? לשמוח במאכל ובמשתה כדי להוכיח שנוח ומקובל יום זה לישראל שניתנה תורה. אם תצאו, מה הראיה שקיבלת את התורה בשמחה? אולי אתה בדיכאון מקבלת התורה, אבל אם אתה אוכל עוגות גבינה ואתה אוכל בשר ואתה שמח, או, סימן שאתה שמח ביום הזה. אז כולו על ממודו דבעצרת באין הנמי לכם. אומר רבי יוסף, הכל מודים דבפורים באין הנמי לכם, גם בפורים צריכים לכם, שנאמר ימי משתה ושמחה, אז פורים צריכים לאכול. אומר הגאון מווילנה, הגמרא שם במסכת פסחים מביאה שמר בריידר אבינה מגדולי האמוראים לא היה אוכל כל ימות השנה ביום, הוא היה אוכל רק בלילה. הוא היה אוכל בליל שבת, היה אוכל בליל יום טוב, בליל הסדר, בלילה הראשון של סוכות, אבל בימות השבוע וכן במועדים ביום הוא לא היה אוכל. לא היה אוכל, היה קם בבוקר ולא אוכל, לא בשבת ולא במועדים. טוב, אז מה היה, ממה הוא היה, הגוף שלו, ממה היה מתקיים? יש אנשים גדולים שיודעים לאכול תלמוד בבלי. אוכלים לחמישנה, מחברים נוזיר ביחד עם סויטה, שני לחמישנה, ואוכלים אותו מכניסת השבת הצטו, ושותים קצת תלמוד ירושלמי לקינוח. אם רוצים קומפות, אז גם מדרש. יש אנשים כאלה שזה סוג המאכלים שלהם. מצאנו את זה בפסוק שחזל דורשים אותו, לכו לחמו בלחמי, זו לחם של תורה, שתו ביין מסכתי, זה יינה של תורה. יש מושג של לאכול לחם של תורה ויין של תורה. יש דעות שהוא לא אכל כיוון שכל לילה הוא היה חולם חלומות שהוא היה צריך להתענות עליהם, אז ממילא מי שחולם חלום שצריך להתענות אז מתענה גם בשבת וגם ביום טוב, והוא התענה, כך כתוב, מפני שעונג הוא לא. אומרת הגמרא, אבל שלושה ימים הוא היה אוכל ביום. מתי היה אוכל ביום? היה אוכל בעצרת, חג השבועות, היה אוכל בערב יום הכיפורים ובסעודת פורים. זהו היה אוכל. שואל הגאון מווילנה, מה יש בשלושת הימים האלה? אומר הגאון מווילנה, שלושת הימים האלה, אלה שלושה ימים שקשורים לקבלת התורה. למה? עצרת, קבלת התורה פשוט. חג השבועות, קבלת התורה, יום הכיפורים, קבלת לוחות שניות, ויום הפורים קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרה, גמרא מסכת שבת, הייתה קבלת התורה מאהבה. אומר הגאון מווילנה, והרי נאמר דבעצרת באין הנמי לכם, אתה צריך להראות שאתה שמח בקבלת התורה, לכן הוא אכל בימים שקשורים לקבלת התורה. אלה דברי הגאון מווילנה בביאור יעל אור. אומר הגאון מווילנה, אבל יום הכיפורים מסתווית בתורה שיהיה חציו להשם וחציו לכם. יום הכיפורים אין חציו לכם, הרי ביום הכיפורים אתה אוכל, אתה כל היום בבית המדרש, אין מצב של אוכל. איפה אתה מקיים את המצווה של חציו לכם של יום הכיפורים? הוא אומר רגע, הוא מבין לה, חציו לכם של יום הכיפורים זה פורים. אז פורים ויום הכיפורים זה השלמה של אחד עם השני. ביום הכיפורים כולו להשם, איפה החציו לכם שצריך להיות? מגיע יום הפורים, הוא השלמה של יום הכיפורים. אלה דברי הגאון מווילנה, דברים ידועים ומפורסמים. עם אלה הדברים למדנו שיש חיבור בין פורים לכיפורים. בוא נלך לחיבור נוסף, מדרש ילקוט שמעוני, ספר משלי. אסתר ערכה לשולחן בעולם הזה ובעולם הבא. ואיזה, שואל המדרש, זה שם טוב שקנתה לה בעולם הזה ובעולם הבא, שכל המועדים עתידים להיבטל וימי הפורים אינם בטלים לעולם, שנאמר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים. אמר רבי אלעזר, אף יום הכיפורים אינו בטל לעולם, שנאמר והייתה זאת לכם לחוקת עולם. מצאת כאן חיבור נוסף בין פורים לבין יום הכיפורים. לעתיד לבוא כל המועדים יהיו בטלים, אין יותר מועדים.
לעתיד לבוא, יבוא משיח, על פי מה שכתוב כאן, אין פסח, אין סוכות, אין שבועות, הכל בטל ומבוטל. איזה מועדים יהיו? יהיה לך פורים וכיפורים. אלה שני החגים שיהיו. אותו דבר תמצאו גם בפרקי דרב אליעזר. אף על פי שכל המועדות עוברים, יום הכיפורים אינו עובר. שנאמר, והייתה זאת לכם לחוקת עולם. אם נרצה ללכת להמשך, ירושלמי, מגילה, פרק א', הלכה ה'. רבי יוחנן אמר, הנביאים והכתובים עתידים להיבטל, וחמישה חומשי תורה אינם עתידים להיבטל. מי תאמה? כל גדול ולא יסף. רבי שמעון בן לוי אמר, אף מגילת אסתר והלכות אינם עתידים להיבטל. שנאמר, כל גדול ולא יסף, ונאמר לאלן, וזכרם לא יסוף מזרם, אז גם מגילת אסתר וגם השולחן ערוך, הלכות שבעל פה, גם זה יישאר. רבותיי, עד עכשיו זה מדרש וירושלמי. נפסק להלוכה בשולחן ערוך? רמב״ם, ההלכה האחרונה בהלכות מגילה, אומר הרמב״ם, כל ספרי הנביאים וספרי הכתובים עתידים להיבטל לימות המשיח. יבוא משיח, אתה לוקח את כל הספרי הנביאים, וזה נכנס לארון סגור, החל מיהושע ועד סוף תרי עשר, הכל נכנס לתוך ארון, אין תהילים, אין תהילים כי זה כסובים, כל ספרי הנביאים והכסובים נכנס לתוך ארון סגור. מה נשאר? חמישה חומשי תורה ומגילת אסתר. אומר הרמב״ם, חוץ ממגילת אסתר, והרי היא קיימת כחמישה חומשי תורה וכהלכות של תורה שבעל פה. רמב״ם, הרמב״ם לא מדבר במויר נבוכים, הרמב״ם ביד החזקה בהלכות מגילה, רמב״ם זה ספר הלכות. אומר הרמב״ם, וגם ימי הפורים לא התבטלו, שנאמר וימי הפורים לא יעברו מתוך היהודים. רבותיי, מישהו יכול להבין קטע גמרא כזה? מישהו יכול להבין ירושלמי כזה? מישהו יכול להבין מדרש כזה? פלא מופלא. הרמב״ם שכתב את י' ג' עיקרים, בעיקר התשיעי שלו, אני מאמין באמונה שלמה שזאת התורה לא תהא מוחלפת ולא תהא תורה אחרת מאת הבורא יתברך שמו. פירוש הדבר שחג הפסח יהיה לנצח, וחג הסוכות יהיה לנצח, וחג השבועות יהיה לנצח. אז מה אתה אומר שעתידים כל המועדים להתבטל? איזה מועדים התבטלו? על מה אתה מדבר? על חנוכה? על מה אתה מדבר? כל המועדים בטלים. כל ספרי הנביאים התבטלו? תיקח את כל התנ"ך, חוץ מחמישה חומשי תורה, מגילת אסתר, תכניס אותם לגניזה? מה פירוש הדבר? פלא מופלא, והריז מבריסק מביא שזה מה שכתוב במגילת אסתר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, זה פורים לא יעבור, וזכרם, מגילת אסתר, לא יסוף מזרם. אז שניהם כתובים בפסוק הזה. לא פורים יתבטל, ולא מגילת אסתר יתבטל. רבותיי, אולי יש כאן מישהו מהיושבים כאן שיודע כמה פעמים כתוב המילה ירושלים בתנ"ך? אף אחד לא יודע. כמה? 94. 64. איך הגעת ל-64? זה האוטובוס היחיד שלא נמצא בבני ברק. איך הגעת ל-64? אבל זה לא רע, זה מספר טוב. אף אחד לא יודע. טוב, על פי מה שיש לנו ביד, 664. 64 זה נכון, אבל רק חסר לו עוד איזה פי 10. 664 פעמים מופיע המילה ירושלים בתנ"ך. טוב, אם תשאלו את הרב גוגל, יכול להיות שהוא ייתן לכם עוד 3. 641. זה הרב גוגל שלך? והרב גוגל אחר הוא אמר, זה הגוגל הזה הוא לא רב מקובל על כל המקומות. אני אומר מה שמצאתי בכתובים. בכתובים מצאתי 664 פעמים. טוב. זה נכון, זה בנך. לא בתנ"ך, כן, בנך. טוב. רבותיי,
664 פעמים, מתוכם 660 פעם ירושלים חסר. יש שתי ירושלים, המזרחית והמערבית. יש ירושלים, ממי? יש עוד עיר ירושלים? ירושלים בתנ״ך ראיתי במפרשים מביאים 664 פעמים. טוב. בקיצור, 660 פעם חסר. ארבע פעמים מלא. ירושלים. 660 פעם ירושלם. ירושלם, בלי יוד. טוב. רבותיי, אחד בספר ירמיהו, שתיים בדברי הימים. אחד בדברי הימים א', אחד בדברי הימים ב'. את כל זה מכניסים לגניזה. את כל התנ״ך מכניסים לגניזה. נכון או לא? כל ספרי הנביאים והכתובים עתידים להתבטל, נכון? אז מכניסים את הכל לארון, שוגרים אותו. מה היחידי שלא מתבטל? חמישה חומשי תורה במגילת אסתר. המקום הרביעי ששם מופיע ירושלים מלא, מגילת אסתר. אומר מנות הלוי, רבי שלמה אלקבץ, מחבר פיוט לך דודי. אתם יודעים, הוא חיבר ספר, קוראים המנות הלוי. למה? כי הוא היה עני מרוד. הוא היה צריך לשלוח משלוח מנות לחמיו, לא היה לו מה לשלוח. הוא לא קנה קופסה שימורים של אננס ביחד עם בקבוק יין וטרופית. משלוח מנות, כסף לא היה לו. אז הוא קנה מחברת וכתב חידושי תורה על מגילת אסתר ואמר לחמי היקר, אני שולח לך משלוח מנות מהלוי, רבי שלמה אלקבץ. והמשלוח מנות האלה, ברוך השם, עם ישראל חי ונהנה וסופג אורות נפלאים כבר מאות שנים מהספר הזה שנקרא מנות הלוי. ברוך השם, עכשיו יצא בהוצאה יפה מאוד עם כל המקורות, דבר נפלא. אומר הספר מנות הלוי, הרי הכל ייכנס לתוך הארון. מה יישאר? מגילת אסתר. זה המקום הנוסף שמופיע חוץ מהתנ״ך, מופיע ירושלים מלא. איפה כתוב? אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה המלך יהודה. נו, שם מופיע ירושלים מלא. זאת אומרת שהדבר היחידי שישאר לנו, ירושלים בתפארתה, איפה נמצא? מגילה ססטר. וזה מלא, ירושלים מלא. טוב, רבותיי, בואו נתחיל בסייעתא דשמיא. מה? אין בספר תורה, אין ירושלים. יש רק פה, כי מציון תצא תורה, הדבר השם ירושלים. פה. בתורה אין, יש יראה ושלם. טוב, מה? לך לך, לך לך אל ארץ המוריה. כן, אז כתוב ירא ושלם, אבל לא ירושלים. הקדוש ברוך הוא אמר, צריכים לחבר את שניהם, זה קרה לזה, אין מקום פה. טוב, אלה הדברים בסייעתא דשמיא. למה אנחנו מביאים את זה? אנחנו נראה את זה בהמשך. רבותיי, מה פירוש הדבר? כל המועדים בטלים, כל הנביאים בטלים, מה מונח כאן? מה הסוד שכתוב כאן? בואו נלמד את הדברים בסייעתא דשמיא. רבותיי, חז"ל אומרים בגמרת תענית, כשם שמי שנכנס אב ממעטים בשמחה, כך מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. פירוש הדבר שהחיבור שיש לנו בין אדר לבין אב מחובר ביחד. פירוש הדבר, כשם שמי שנכנס אב ממעטים בשמחה כי יש חורבן בית המקדש, כך מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. אתה רואה שהגמרא תולה את שניהם אחד בשני. משמע שיש קשר בין אב לבין אדר. רבותיי, הלכה בשולחן ערוך. אתם יודעים שיש הלכות שצריכים לנהוג זכר לחורבן. אתם מכירים הלכות כאלה? כן? סימן תו קוף סמך. הלכה בשולחן ערוך. התקינו שהעורך שולחן לעשות סעודה לאורחים, מחסר ממנו מעט. הוא מקניח מקום פנוי בלא כערה מן הכערות הראויות. הלכה בשולחן ערוך. באים אליך, עורכים לארוחת צהריים, לא בשבת, בשבת אין נבילות.
מדברים ביום חול, הזמנת חברים, משפחה, הגיע מחוץ לארץ, אתה עושה להם קבלת פנים. אז הקבלת פנים, אתה לא שם להם רק עופות, אתה שם גם עופות וגם שניצל וגם בקר וגם פרגיות וגם אני יודע מה. אז יש צלחת אחת שאתה לא מביא. אתה לא מביא. אתה אומר, יש פרגיות במטבח. זה אתה לא מביא. למה אתה לא מביא? זכר לחורבן. אתה משאיר צלחת על השולחן ריקה, אומר, כאן היה צריך להיות פרגיות. הם לא פה, הם במטבח, זכר לחורבן. אותו דבר, באת לחתונה, אז יש חתונות שיש מנות אישיות. נותנים לכל אחד מנה, אין לך זכות בחירה. אתה מקבל מנה, יש לך שם חתך עוף עם חסה, עם עלה של קרוף, וזהו, מנה אישית. יש כאלה שבא מלצר, אם מגיש לך, שואל לך מה אתה רוצה, עוף, בקר או שניצל? אז יש אנשים אומרים, לא משנה הסדר. לא משנה. לא, אבל צריך להשאיר משהו זכר לחורבן. הכי טוב להשאיר את השניצל, כי הוא מהחורבן של החתונה של אתמול. לכן הוא נקרא שניצל, שהוא ניצל מהחתונה של אתמול. כך קוראים לו. אל תיקח את כל המנות, תשאיר אחד על הצלחת. למה? זכר לחורבן. או, הלכה. אומר השער את שובה, מדברי המור וקציעה, בפורים לא צריך לעשות זכר לחורבן. שואלים אותך מה אתה רוצה, או שניצל, תשים מהכל, מהכל שיהיה לך. אין זכר לחורבן בפורים, נדה חורבן. טוב, זה דברי מור וקציעה, נפסק להלוכה בשער את שובה. בספר יוסף לקח על ענייני הפורים הוא כותב, הרי נאמר שהימים האלה הם ימי משתה ושמחה, ונאמר פסוק בתהילים, נאמר בפסוק, אם לא אעלה את ירושלים הלא שמחתי. בכל שמחה צריכים להעלות את זכרה של ירושלים. אז איך מעלים את הזכרה של ירושלים? משיירים מהאוכל. אתה משייר מהאוכל, אתה מעלה את הזכר של ירושלים. אומר הספר יוסף לקח, אבל בפורים לא, אתה לא צריך להראות את זכרו של ירושלים. והיות ובני האדם כל כך שבוריים שבית המקדש לא נבנה, אז מה עשו? אומר רובה, חי הביניש לבסומה בפוריה, תשתה בקבוק, הראש שלך יסתובב, לא תדע חורבן, לא חורבן, שום דבר. בפורים אין חורבן, אין חורבן. משהו מופלא. רבותיי, בוא נלך להלכה, אולי כבר לא מוכרת במחוזותינו. נפסק להלכה, דבר שכן עושים אותו, כשאדם בונה בית חדש, משייר אמה על אמה זכר לחורבן. הלכה נפסקה בשולחן ערוך, תף רי סמך. זאת ההלכה, תף קוף סמך. אומר הספר, זיכרון ילקוט אברהם, משנכנס אדר, שמים שלט בבית, שלט, משנכנס אדר מרבים בשמחה, ועליו שתי ציורי דגים. אז כשאני הייתי בבית ספר לפני כמה זמן, 45-50 שנה, אני זוכר שהיה נכנס חודש אדר, אז המורה היה לו בארון, היה לו כל מיני ציורים, ותנת לו מטר לברכה, היה לו כל מיני פלקטים, היה על הלוח, היה שם לוח יפה, תנועץ את זה בארון שלו, משנכנס אדר מרבים בשמחה, עם ציורים של שני דגים אחד מול השני, עם רעשן וזה, אתם זוכרים כאלה מודעות או שאני זוכרים? יופי. בית ספר זיכרון מאיר, רחוב אדמור מגור 7. לא, לא. לא, אני עשיתי. טוב, בכל אופן, זה היה בבית ספר. אז היה שמים את השלט הזה בכיתה, אני זוכר עוד. מישהו אמר לי שאצלהם בבית בחוץ לארץ היו גם כן שמים כאלה שלטים. ככה אמר לי. טוב, אומר הספר ילקוס אברום, נוהגים לתלות שלט. איפה תולים אותו? איפה תולים? על אמה, על אמה, שם איפה שיש לך זכר לחורבן, תחסה אותו אם משנכנס עוד אור מרבים בשמחו. אין חורבן. כשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. איך אתה יכול להרבות בשמחה אם יש לך מול העיניים אמה, על אמה? תחסה אותו עם השלט משנכנס אדר מרבים בשמחה, שמת עליו ציורים של דגים, הכל בסדר גמור. רבותיי, מה קרה? מה קרה בפורים? אין חורבן. אני רוצה לשאול הלכה נוספת.
אני אומר עכשיו את ההלכה שנוגעת רק לאשכנזים. אז בבקשה, יש לפעמים שמדברים רק לאשכנזים, מה אני אעשה? טוב. הספרדים יכולים להצטרף, אני לא אומר שלא, אבל הם לא מחויבים. טוב, הלכה, רבותיי, אתם יודעים אולי, חלק גדול פה לא תושבי בני ברק, אבל מי שיודע, במקלות החסידים נוהגים למנות רב של פורים. יש מושג, הוא צריך להיות תלמיד חכם, בר אוריין, זה לא איזה ליצן, איזה בר אוריין שיודע טוב את השס, יודע טוב מדרשי חז"ל, והוא עולה על הבמה בשולחן אדמו"רים, מחופש לאדמו"ר עם שטריימל יפה והולך עם בגדים יפים, ולוקח את כל השס מההתחלה עד הסוף, מתחיל בברוכס, מגיע, עובר את כל השס מפלקל עם שאלות הלכתיות שלא היו ולא נבראו, מביא ראיה מתוספותים או שנמצאים או שלא נמצאים. בקיצור, הוא יודע להביא ראיות וסתירות, וכך כתב ככה וכך כתב ככה. בקיצור, מי שמבין הלכה מבין שיש כאן איזשהו מעשה מאוד מעשה קונדס, ואנשים שיודעים ללמוד באמת מאוד שמחים ומחייכים מהחוכמה שבן אדם בנה כזה מין בניין מאוד יפה. פירוש הדבר, המטרה שלו להצחיק אנשים בסעודה. רבותיי, מה פתאום להצחיק אנשים? מה קרה? ימי משתה ושמחה כתוב, לא מימי משתה וחיוך. למה צריך לצחוק בפורים? רבותיי, חשבת את זה, זה משהו המצאה? אני מחפש כבר שנים מקור לעניין. חשבתי אולי זה משהו מהדורות האחרונים. השבוע מצאתי רבי צדוק הכהן מלובלין, ענק המחשבה, תלמיד של הרבי מאיזוויצה. הוא אומר, בוא נקרא משנה בספר יצירה. ספר יצירה, מי כתב אותו? אברהם אבינו. אני קורא פרק 50 משנה ת', המליך עוד קוף בשחוק וקשר לו כתר וצר בהם דגים בעולם ועדר בשנה. פשוט, בוא רק נאמר את הדבר הפשוט הזה, עדר אנחנו יודעים מה זה, דגים גם, כתר גם, צחוק גם, קוף גם. זאת אומרת, את כל הפריטים אנחנו יודעים, רק אנחנו לא יודעים מה הקשר ביניהם. טוב, אז זה בעיה קטנה. אומר רבי צדוק, מה שכתוב כאן, שהחודש הזה מכוון כנגד המידה באדם שנקראת צחוק. זה המידה. בחודש הזה בגלגל המזלות הוא דגים. גם דגים הוא צחוק. למה דגים הוא צחוק? כי בשבוע שעבר דיברנו על הלוויתן, שהקדוש ברוך הוא יצר את הלוויתן בשביל מה? לוויתן זה יצרת לשחק בו. יוצא שיצירת הדגים בעולם, על מה מדברים? הוא לא מדבר על דגים של אקווריום, הוא מדבר על הלוויוסן. הלוויוסן בשביל מה הוא ברא אותו? לשחק בו. פירוש הדבר שהחודש הזה מכוון כנגד השחוק, והוא אומר, נברא בו הדגים שמכוונים כנגד השחוק. בואו ראה שהגמרא אומרת, כשם שמי שנכנס אב ממעטים בשמחה, ככה מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. מה ההפך של היעדר השמחה של הבכי? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, בוא נפלה מספר של שלמה, ספר משלי, 28 עיתים מדבר שלמה המלך, עת לבכות ועת לצחוק. למה הוא לא אומר עת לשמוח? פירוש הדבר שהפך הבכי ושחוק. מה זה תשעה באב? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. מה ההפך של תשעה באב בכייה? אומר שלמה המלך, עת לבכות ועת לצחוק. פירוש הדבר שהמקור של העניין הזה הוא השחוק. אומר רבי צדוק, אני מקריא מילה במילה, ומנהג קדמונים לעשות בפורים כל מיני צחוק. רבי צדוק הכהן מלובלין, כל מיני צחוק. אומר רבי צדוק, אתה חושב שזו המצאה שלי? גמרא מפורשת, פלא מופלא. גמרא סנהדרין דף ס"ד עמוד ב', הגמרא דנה שם לגבי האיסור של מעביר בנו וביתו במולך. האנשים היו מקריבים את הילדים שלהם למולך. איך היו עושים את זה? היו שמים שני צדדים של אבנים, ועל האבנים האלה היו שמים אש, והיו מעבירים את הילדים בין האש, עד שהאש הייתה נאחזת בהם, ונשרפים הילדים.
וחז"ל אומרים במדרשים היו מביאים תופים והתופים היו דופקים שלא ישמעו את הצעקות של הילדים עד שהיה עולה באש והיה מקריב אותו. הגמרא דנה שם מה זה נקרא מעביר בנו וביתו למולך. אחד הדוגמאות שהגמרא מביאה שמה כמו משברת דפוריה. מה זה משברת דפוריה? אומר רש"י סנהדרין ס"ד עמוד ב', כדרך שהתינוקות קופצים בימי הפורים שהייתה חפירה בארץ והאש בוער בו והוא קופץ משפה לשפה. אומר רבי צדוק, שמעת? בפורים היו עושים בור, בבור היו עושים מדורה וילדים קופצים מעל המדורה. בשביל מה היו עושים את זה? מה זה, תרגיל בכיבוי אש? מה זה, יחידה 443? מה האימונים האלה? ילדים בפורים קופצים על המדורה, מה זה? יש לך הסבר מה זה? מה המונח כאן? פלא מופלא. אומר רבי צדוק, למדת שבפורים עשו פעולות כדי להצחיק אנשים. אחד הפעולות להצחיק אנשים, יש בור עם אש, יוצאים מהבית הכנסת, אומרים, בוא תראי, הופ, קופצים, הוא נופל, עבר בשלום. וכולם מבסוטים. ברגע הראשון כולם בפחד, אחרי סורגים. כמו הפחד של הומון מהגזרה, אחרי שהוא קפץ את האבר, עבר בשלום. זה מה שהוא עושים, שמעתם? פורים, ברוך השם שעכשיו לא עושים את זה. ברוך השם, מספיק לנו קפצונים ופפצונים שמנפחים אותנו כבר מטו בשבט. נו, ברוך השם, משברת דפוריה, זה מה שהיו עושים. אומר רבי צדוק, תסביר לי, מה משברת דפוריה, מה זה קשור לפורים? בשביל מה עושים את זה, אם לא בשביל להצחיק? רבותיי, בספר מנחס עושר, ואותו דבר בספר ליהודי מויס אוירו, שניהם הולכים באותו קו, ואומרים שהמנהג הזה הייתה לו מטרה. מה המטרה שלו? היות ובמים אדר סיני, בו"ב בסיוון, הקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית. למה כפה עליהם הר כגיגית? הרי הגמרא אומרת, שעם ישראל, התורה כתוב, שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע. שואלים חז"ל, אם אמרו נעשה ונשמע, בשביל מה כפה עליהם? אז המדרש אומר שהוא כפה עליהם הר כגיגית על תורה שבעל פה. תוספות אומר משהו אחר, אתה יודע למה כפה עליהם הר כגיגית? שמה יחזרו בהם, למה? בפני האש הגדולה. הם יראו את האש הגדולה והר בוער באש על לב השמיים, יברחו. כפה עליהם הר כגיגית. למעשה אף אחד לא ברח. אומרת התורה בפרשת ואתחנן ותקרבון ותעמדון תחת ההר והר בוער באש על לב השמיים, אף אחד לא ברח. אם ככה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שם עשית אש עד לב השמיים, חשבת נברח? הנה קימו וקיבלו היהודים, בפורים קיבלנו, לא ברחנו מהאש, אנחנו קופצים לתוך האש בשבילך, תראה כמה אנחנו אוהבים אותך, קופצים לתוך האש בשבילך. אז מה המטרה של זה? להראות את האהבה שלנו הקדוש ברוך הוא מגודל הנס. זה משברת דפוריה. בספר הזה ליהודי מויס אוירו מביא דברי הגאון. הגאון אומר שהמן רצה להשמיד, להרוג ולאבד. מה זה לאבד? הוא אומר הגאון, הוא רצה לשרוף את הגופות כדי שלא יישאר מהם זכר, כמו שהיה בשואה. שרפו את הגופות בקרימטוריום. רצה המן מזרע עמלק, מאותו משפחה של היטלר, לשרוף את היהודים, שלא יישאר מהם זכר. לכן אנחנו קופצים מעל האש, הוא אומר. למה? הנה, אתה רצית לשרוף אותנו, אנחנו קופצים מעל האש ולא קורה לנו כלום. טוב, פירוש נוסף על העניין הזה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. מותר בכלל לצחוק? מותר לצחוק? אה? הלוכה? הלכה? הלכה או גמרא? אה? טוב. תקוף סמך סעיף אי. אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה. מרן הבית יוסף, אין חולק. אסור. המקור גמרא, מסכת ברכות. אומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי. אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה, שנאמר, אז ימלא שחוק פינו. מה זה אז? מתי זה? מתי זה? יבוא משיח. ומה יהיה כשיבוא משיח? ייבנה הבית. אז תוכל לצחוק. אה? לא הבנתי. הפורים? פורים כן? למה כן? אז יישאר רק פורים שבאנשים יבוא.
אז אם עלה שחוק פינו יישאר רק פורים, אז מה, נצחק מזה שנשאר רק פורים? מה, מה? ומה זה א'? אה? אבל א', אז מה זה א'? אה? זין באדר. אז אחד חסר אחד, מה? בכל אופן, זין אב יותר מתאים. טוב, בכל אופן, אז ימלא שחוק פינו. מתי? בגאולה השלמה. עכשיו לא צוחקים. רבותיי, חז"ל אומרים, ארבעה כתות לא רואים פני שכינה. מה הראשונה שבהם? כת ליצנים. ליצנות אסור. תגיד, אולי אסור סתם ככה, באמצע החודש, באמצע טבת, אסור לצחוק. אבל אדר, משנכנס אדר מאמין בשמחה, אומר, נכון, שמחה כן, אבל לא לצחוק. האדם יכול לשמוח בלי לצחוק. אתה רוקד בשמחת תורה. אתה צוחק? אתה שמח שגמרת את התורה. אתה שמח שמתחילים. אתה צוחק? אתה שמח. כל מי ששמח צוחק? טוב. מביא המשנה ברורה, רבותיי, משנה ברורה. תז ופרישה. אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה, ואפילו בשמחה של מצווה, כגון בחתונה ובפורים. משנה ברורה. אסור לצחוק לא בחתונה ולא בפורים. שנאמר, אז ימלא שחוק פינו. אז רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, היושבים כאן, ישנם אנשים שמתפרנסים ממה? מלשמח? חתן וקלה. חתונה נגמרת באחת בלילה, עד הבוקר, מה הם עושים? אומרים מצוותנס, ואומרים שמה, ברוך השם, דברים, ואנשים צוחקים ונהנים, ומספר סיפורים שהיו ולא היו, על הצד הזה ועל הצד ההוא, וכולם מבסוטים, צוחקים, ישנם אנשים שקראו להם, קיבלו תוארים שלמים על העניין הזה. הלכה בשולחון אורוך, אסור לאדם שימלא, אומר המשנה ברורה, תז ופרישה, לא בחתונה ולא בפורים. מה פשט? על סמך מה עושים את זה היום? אז כולם מביאים אליהו רבי. אליהו רבי אומר שאמנם כתוב אסור לאדם, אבל חוץ מפורים, חוץ מפורים וחתונה. רבותיי, בשלמה חתונה עוד אפשר להבין למה כן. למה אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה? למה? כי בית המקדש נחרב. אבל כל המשמח חתן וכלה, כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים, אז אני משמח אותו, אני בונה. אם אני בונה, אני יכול לצחוק, הנה זה מתחיל להיבנות. אבל מה קרה בפורים? מה יש בפורים? בשלמה אתה מדבר בשמחת חתן וכלה, אני מבין, אבל מה יש בפורים? אז מה עושים? אומר לנו הספר ילקוס אברום, בפורים תחסה בכלל את העמה על עמה, שימה זה משנכנס אודור, כאילו אין חורבן. מראש חודש אדר, אתה שם שם עד ראש חודש ניסן, אתה מתעלם מהחורבן. אם אין חורבן, אז מותר לצחוק. מה הולך כאן? רבותיי, אני רוצה בעזר השם ללמוד הלכה, אני אומר שוב, אשכנזים. ולכן, בני עדות המזרח ישמעו את ההלכה, יגידו, מאיפה הבאת את זה? מביא שולחן ערוך בהלכות פורים סימן תף רי צדי גבר רמו, זה הסוגריים שאחרי מרן הבית יוסף. מה שנהגו ללבוש פרצופים בפורים, אתם יודעים מה זה פרצופים? מסכות. הייתי בטוח שכתוב שם עד גיל 12. לא, נהגו ללבוש פרצופים בפורים. מי לובש פרצופים? מי? כולם. כולם לובשים פה, הרמו, הוא עצמו התחפש בפורים. הרמו עצמו התחפש בפורים, כך מופע בספר התולדות שלו. הוא התחפש כדי להעיר אנשים לערבית, כדי ללכת לעשות צדקה, הוא עצמו לבש תחפושת. רבותיי, כאן פצצה. וגבר לובש סמלת אישה. אתה יכול לבוא לבית הכנסת עם חצאית. אתה בא עם חכה, אה? אמרת לך אשכנזי, שאוי ואבוי לך אם תבוא ככה. רק אשכנזי יש לו פריבילגיה ללכת עם חצאית. אה? הרמה לא, מה? הוא מביא זיכרונות בית אבא?
מה? הרמו? מה? אני לא חולק על זה. הרמו אומר? האם אתה לובש חצאית, אתה בא לתקנס, אתה כותב, על פי הוראת הרמו זה בסדר? לא? הרמו כותב, אף אחד לא מחק את זה. כתוב? אתה יכול להגיד שזה חולק וזה חולק וזה חולק, אבל רמו, ובני ישראל יוצאים מיד רמה. לנו יש רמה, אתה יכול להגיד חולקים. הרבה חולקים בדורות האלה, הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה אומר, אוי ואבוי, אוי ואבוי. לובש חצאית. אז מישהו אמר לי, אתה יודע למה אף אחד לא לובש חצאית? כי כתוב, וגבר לובש, אין גבר באזור. כתוב וגבר לובש, תביא גבר, אז שילבש חצאית. אין גבר. ככה. כן, אבל אם הוא אומר שגבר לא, אז ודאי שהיא שמה. טוב, ולמה מותר? למה? מאחר שאינם מכוונים אלא לשמחה באלמה. אין איסור כי מתכוונים לשמחה. אתה תבוא עם חצאית, שלמה, מה קרה לך? כל הבית כנסת יצחק. זה המטרה, שכולם יצחקו. זאת המטרה. מה יצחקו? אתה בא עם חצאית, כולם יצחקו. יופי. היום לא עושים את זה, כולם צוחקים גם לי זה, הכל בסדר גמור. וכן, בלבישת כלאי מדרבנן. אתה רוצה להתאפר לשוטר מרקוס, אבל אין לך אישור שזה נבדק על ידי שטנז. אולי זה פישטים, ואתה הולך עם צמר, אז אם זה צמר ופישטים יחדוב, זה כלאי מדרייסה, ודאי שאסור. אבל אם אתה לובש את החולצה של השוטר מרקוס, ומתחת לזה השוטה כתוב 100% פישטן, ואתה לובש סוודר מדרבונון, אסור ללבוש צמר ופישטים גם אחד על השני מדרבונון. נו, אבל הוא צריך להתחפר לשוטר מרקוס. איך הוא ישתבר? יש לו מייבוא מסתים, כתוב על זה ככה, מה הוא יעשה? אתה חייב להיות שוטר מרקוס, אתה לא יכול בלי זה. אז תלבש כלאי מדרבונון. נפסק להלוכה? לא יודע. רמו, הלאה. טוב, אני לא אמשיך הלאה, כי כל אחד עושה לי פרצופים. רבותיי, שמים פרצופים, ומתחפשים גם בסמלה, וחוץ מזה גם שעטנז מדרבנן, עוד הלכה. אם אדם חוטף מחברו דרך שמחה, אחד מגיש, תחזיק בידיים שלו, נגיד חתיכה קיגל. פורים. מחזיק חתיכה קיגל, הוא מחזיק את המשולש של היטריות, אתה רואה אותו הולך להכניס לפה, הופ! אתה תופס לו את זה. איפה זה? לחטוף לו את זה. הוא אומר, אבל בלבד שלא יעשה דבר שלא כהוגן, אל תיקח לו את כל הקיגל, את השרוף תשאיר לו. תשאיר לו משהו מהקיגל. רבותיי, אשכנזים, אמרתי רק אשכנזים. מי שעושה את זה הוא רק אשכנזי. אין? בסדר? תן לנו פעם אחת לשמוח, מה קרה? אפשר להתחפש לאשכנזי? זה צריך לשאול רב, אם אתה מתחפש, אם אתה יכול. זה לא יודע. אני חושש שאם תתחפש תישאר עם זה בסוף. טוב, רבותיי, בואו לא ניכנס לזה, כל אחד והמנהגים שלו, כל אחד והרבנים שלו, וכל אחד ילך נערי נערי ופשטי, הבאנו את זה רק כדי להביא שמחה לאנשים. שבוע לפני, בעזרת השם שבוע הבא, בזמן הזה צריכים לחייך, זה חלק מעבוד הספורים, צריך לדעת מה מונח כאן. רבותיי, כדי להבין מה מונח כאן, בואו ניכנס לסוגיה בסייעתא דשמיא. עד עכשיו הבאנו רק מילתא דבדיחותא, בוא ניכנס לעומק הדברים, הלוואי, הלוואי, ונזכה להבין את הסוד הטמון כאן. רבותיי, אני רוצה לעמוד על יסוד נפלא, עמוק מאוד, מאוד מאוד, מספר שנקרא טור ברקת. הספר הזה, טור ברקת, הוא תלמידו של רבי חיים ויטל, שמו רבי חיים הכהן, הוא חיבר ספר על המועדים, נקרא טור ברקת, אין לי את הספר הזה, אבל ראיתי מישהו שמביא אותו ואחרי זה ביקשתי שיצלמו לי את זה. הספר הזה מדבר על הלכה בשולחון אורוך, גמרא מסכת מגילה, מבטלים תלמוד תוירו לשמוע מיקרו מגילו. מבטלים תלמוד תורה לשמוע מקרא מגילה. יש לך שיעור בשעה 7, מ-6 עד 7, אדוני, ב-6:15 ערבית קריאת מגילה. אין שיעור באותו יום, שיעור תנסה אחר כך, ב-9 בערב.
אני קורא ארבע שורות מהספר טור ברקת. שימו לב לכל מילה מה שכתוב כאן, דובור נוירו. הנה אמרו חכמינו זיכרונם לברכה, נובלות חוכמה של מעל התורה. אם כן, החוכמה של מעלה עדיף צפי, והנה המגילה היא מן החוכמה של מעלה, אשר מתגלה האור שלה למטה כאמור, ולכן מתחייב לבטל תלמוד תורה מפני מקרא מגילה, כי מקרא מגילה הוא גורם הגילוי של חוכמה העליונה, ולכן עדיף צפי. הבנתם? טוב, עכשיו בואו ננסה להתחיל להסביר למה הכוונה. ישנו ספר שנקרא שבילי פנחס. מהספר הזה הגעתי לטור ברקת, שם ראיתי את זה, בספר שבילי פנחס, מאמרים על פורים, המאמר הראשון, משם לקחתי את זה. הדברים שאומר לנו כאן הטור ברקת זה דברי מדרש. המדרש נמצא בבריש ישראבו פרש י"ז. רב חנינא בר יצחק אומר, ג' נובלותם. אתם יודעים מה זה נובלות? מה זה המילה נובלות? נובלות! מה, מה? נופל מהעץ תאנה. נקרא נובלות תאנים? נפל מהעץ תאנים, זה נקרא נובלות. ג' נובלותם. נובלות מיטה שינה, נובלות נבואה חלום, נבואות עולם הבא, נובלות עולם הבא שבת. רב אבין מוסיף תרתי, נובלות אורה של מעלה גלגל חמה, נובלות חוכמה של מעלה תורה. רבותיי, בוא נפענח מה כתוב כאן. אומר לנו המדרש, הנובלות, מה שנופל מהמוות זה שינה, מה שנופל מהנבואה זה חלום, מה שנופל מעולם הבא זה שבת, מה שנופל מאור של מעלה זה גלגל חמה, ומה שנופל מחוכמה של מעלה זה התורה. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו הוא חוכמה של מעלה. הוא אמר שבני אדם קרוצי חומר, בני אדם שיש להם גוף, בני אדם שיש לו יצר הרע, בן אדם שחי בעולם הזה לא מסוגל להבין חוכמה של מעלה. אין אפשרות. הקדוש ברוך הוא הלך וצמצם את חוכמה של מעלה לתורה. התורה היא נובלות מחוכמה של מעלה. פירוש דמר, מה שנופל מהחוכמה של מעלה זה התורה הקדושה. פירוש הדבר, אמר הקדוש ברוך הוא, בני אדם קרוצי חומר עם יצר הרע לא יכולים, אין מציאות שהם יבינו מה זה חוכמה של מעלה. מתי נבין מה זה חוכמה של מעלה? לאחר שנתנתק מהעולם הזה, נגיע למעלה, צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה, שם נבין מה זה חוכמה של מעלה. פה המקסימום שאנחנו יכולים להבין, המקסימום, דבר אחד, יכולים להבין מושג של תוירו, אין לנו קשר לחוכמה של מעלה. אם אלה הדברים, אותה מילים ממש, אומר החתם סופר בלי הקדמה, אני מקריא, הוא מדבר על כך שקדושת המגילה יותר גדולה מקדושת ספר תורה. למה? כיוון שקבולה סטוירו בימי שרבינו היה באונס, והדר קיבלוה במאה חשברוש באופן שאור קדוש הכלול במגילה הוא יותר גדול ונכבד מתורתנו הקדושה בעצמה. הבנת? פירוש הדבר שהתורה היא נובלות של מעלה, והמגילה היא מחוכמה של מעלה. זה מה שאומר טור ברקת. אומר לנו טור ברקת, נקרא את המילים שלו עוד פעם. אומר הטור ברקת, אתה יודע מה זה תורה? אמרו חכמינו זיכרונם לברכה, נובלות חוכמה של מעלה תורה. אם כן, החוכמה של מעלה עדיף, המגילה היא מחוכמה של מעלה. פירוש הדבר, אומר הספר טור ברקת, לכן מבטלים לימוד תורה בשביל מקרא מגילה, כי התורה היא נובלות של מעלה והמגילה היא מחוכמה של מעלה. אז ודאי שחוכמה של מעלה גדולה יותר מנובלות של מעלה, שזה התורה הקדושה. רבותיי, מסביר הספר שבילי פנחס מדרש. מדרש שפנחס נכתב בפרשת נשוא.
קורבנות הנשיאים, נאמר בתורה אלים 60, עתודים 60, קבצים בני שנה 60. זה מה שכתוב, כנגד מה השישים האלה, מדבר שם המדרש. כנגד 60 הם המלאכות, כנגד בית שני שנבנה 60 על 60, כנגד אלישע 60 שנה, כנגד 60 איש כל חבל ארגוב ויצחק בן 60 שנה, מדרש ארוך. מסיים המדרש, וכנגד 60 ריבו, וכנגד סוד שחשבונו 60. כל המדרש, כל המברי המדרש, לא מבינים מה זה סוד שמספרו 60. סוד, גימטריה שלו, 70, נכנס יין, 70, יצא סוד. מה זה סוד שחשבונו 60? אומר הספר שבילי פנחס, הגמרא במסכת ברכות בדף נון זין, אומרת הגמרא, חמישה דברים הם אחד מ-60, אש, דבש, שבת, שינה, חלום. אש אחד מ-60 לגהנום, דבש אחד מ-60 למן, שבת אחד מ-60 לעולם הבא, שינה אחד מ-60 למיטה, חלום אחד מ-60 לנבואה. אם נלך, שלוש מתוך הנובלות נמצאים כאן. איזה? יש לנו שבת, שינה וחלום. פירוש הדבר אומרת הגמרא, שהם אחד מ-60, השבת אחד מ-60 מעולם הבא, החלום אחד מ-60 מנבואה, ואותו דבר יש לך גם השינה אחד מ-60 ממיטה. אם אתה הולך על הבסיס הזה, בוא נלך על השניים הנוספים. מה השניים הנוספים? הוא אומר לך, גלגל חמה הוא אחד מ-60 מאורות של מעלה. התורה מה היא? אחד מ-60 מחוכמה של מעלה. פירוש הדבר הוא סוד ה-60. מה זה סוד ה-60? הסוד שהתורה היא אחד מ-60 מהסוד של החוכמה העליונה. זה פירוש הדבר סוד 60. רבותיי, מה יהיה לעתיד לבוא? אומרים לנו חז"ל, לעתיד לבוא כל המועדים בטלים. לעתיד לבוא כל הנביאים מתבטלים. הייתכן דבר כזה? יהיה תורה חדשה? אומר הנביא בספר ישעיהו, כי תורה מעתי תצא, אומרים חז"ל ויקרא רבה י"ג, חידוש תורה מעתי תצא, אמר רבין בר כהנא, אמר הקדוש ברוך הוא, תורה חדשה מעתי תצא, יגיע תורה חדשה. מה זאת אומרת יגיע תורה חדשה? אתה אומר כל יום, אני מאמין באמונה שלמה שזאת התורה לא תהיה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת. אז מה פירוש הדבר תורה חדשה מעתי תצא? רבותיי, שימו לב, אנחנו מתחילים לסגור פינות. כאשר בן אדם מבשל, ברוך השם, תבשיל גדול, יש לו סיר, הוא שם בפנים בן פורת יוסף, יש לו הרבה אורחים, יש בפנים 20 רולדות של בקר, בן פורת יוסף, סיר גדול. הילד שלו רצה לעשות חביתה, אבל החביתה הוא רצה לשים על המחבת, רצה לשים חמאה. חמאה. הילד שיחק עם החמאה, הוא רצה לשחרר את החמאה מהעטיפה, הוא עשה הופ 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 טק לתוך הבשר. נו, מה הדין של הבשר? 20 רולדות בפנים. מה הדין? בטל ב-60, בן פורת יוסף. יש מושג של בטל ב-60. אם יש מושג של בטל ב-60, רבותיי, נוכל להבין טוב מאוד. התורה היא אחד מ-60 מהחוכמה העליונה. אם התורה היא אחד מ-60 מהחוכמה העליונה, לא שהתורה תתבטל. לא שהמועדים יתבטלו. אלא מה יהיה? הם יהיו בטלים ב-60 מול החוכמה העליונה. אז התורה החדשה מול החוכמה העליונה, שהיא פי 60 מהתורה, החוכמה החדשה שנקבל אחרי ביאת המשיח, זאת תהיה חוכמה שהתורה בטלה ב-60 מול החוכמה העליונה. רבותיי, הבנו את העניין הזה. אם ככה בסייעתא דשמיא נלך לשלב הבא. אומרים לנו רבותינו, כל המועדים יהיו בטלים. פורים לא יהיה בטל. מה שמענו? מה? לא יהיה פסח? לא יהיה סוכות? לא יהיה שבועות? מה זה בטלים? רבותיי, אומר הספר מנות הלוי, רבי שלמה אלקבץ, אומר החתם סופר, אומר שוט רדווז, אומר אשבו, חס וחלילה, יהיה פסח,
יש סוכות, יהיה ארבע מינים, לא לדאוג, יהיה גבינה בחג השבועות. לא לדאוג. אז מה הבעיה? רק לעתיד לבוא, כשיבוא משיח צדקנו, אתה יודע מה יהיה? הניסים של מצרים יתבטלו ב-60 בניסים של הגאולה. גמרא מפורשת ברכות י"ב עמוד ב' למטה, שורה האחרונה. אמרו חכמים לבן זומא, לא שתעקר יציאת מצרים, אלא שהגלויות יהיה עיקר ויציאת מצרים יהיה תפלה. למה תפלה? רבותיי, בוא ניקח משל. בן אדם אחד נחתך לו חתיכה מהאצבע. הוא ספר לכולם, נחתך חתיכה מהאצבע, ברוך השם, הצליחו לחבר לי בחזרה. כעבור שבועיים אותה מכונה חתכה לו את היד. הוא לוקח את היד, שם על זה מקרר עם קרח, רץ לתל השומר, הולך לרופא, נכנס למיון, מחברים לו את היד בחזרה. איזה נס הוא ידבר, על היד או על האצבע? למה הוא ידבר על היד? היה לו אצבע. חייך, מה אתה מדבר אצבע? מול כל היד. זה היה חתוך, המסור חתך, לקחתי אותו עם קוביות קרח, שמתי פה. ארטיק ושמתי פה למעלה. לקחתי אותו למיון, חיברו לי אותו. אז איזה נס יותר גדול? אצבע או יד? האצבע בטילה ב-60 מול כל היד. אז הניסים העתידיים שיבוא משיח צדקנו, כאלה ניסים גדולים, שכל המועדים יהיו בטלים לעומת הניסים שהיה לנו עד עכשיו. לכן יציאת מצרים בטלה ב-60 אל מול הניסים הגדולים. זה פירוש הדבר. אם ככה, על מה מדברים ספרי הנביאים? ספרי הנביאים מדברים על הגלות. ספרי הנביאים מדברים על הגאולה. כשתגיע הגאולה, האור העליון שיגיע הוא כזה אור שכל ספרי הנביאים שלמדנו עד עכשיו יהיו בטלים אל מול החוכמה העליונה. יהיו בטלים ב-60 אל מול החוכמה העליונה. ללמד אותך מה זה האור העתיד להיות. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, הבנו כאן התחלה של יסוד. עם אלה הדברים, נוכל להבין דבר נפלא. רבותיי, אומר הספר איגרת הפורים, יסוד נפלא. יום אחד בשנה, פורים, הוא יום שהוא מעין הניסים שיבואו בזמן ביאת גואל צדק. למה? כי כשיהיה מלחמת גוג ומגוג, נהיה במצב של כמעט להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. הנס הזה של השמדת כל היהודים, הנס הזה הוא מעין הנס שיהיה לעתיד לבוא. ולכן כל המועדים בטלים, ואיזה, מה לא בטל? פורים לא יתבטל. למה לא יתבטל? כי האור שהיה לנו בפורים הוא מעין האור שתהיה בגאולה עתידה. פירוש הדבר, התחלת הגאולה עתידה איפה נמצאת? נמצא בתוך נס הפורים. לכן אחר, אפילו שיבוא משיח צדקנו בקרוב, כל המועדים יתבטלו ב-60, הפורים יישאר קיים לנצח. כי האור של הפורים הוא כל כך גדול שהוא מעין הגאולה עתידה. אם הפורים הוא מעין הגאולה עתידה, עכשיו נבין, כשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה. למה? כי זה אסר עלינו לצחוק. למה אסר עלינו לצחוק? איך אתה יכול לצחוק אם נחרב בית המקדש? מתי מותר לצחוק? אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. מתי זה אז? כשיבנה בית המקדש, שיבוא משיח. יש יום אחד בשנה שהאור שבו הוא מעין ביאת משיח. מה זה האור שבו? פורים. פורים הוא מעין ביאת משיח. אם פורים הוא מעין ביאת משיח, נוכל להבין טוב מאוד. לכן מותר לשחוק בפורים. למה? כי אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, נמצא בפורים. איפה הוא נמצא? אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. פינו ולשוננו רינה, ראשי תיבות פור. פור הוא הגורל, זה פורים. פורים הוא היום שאנחנו יכולים לצחוק ולשמוח. למה? כי ביום הזה הוא מעין הגאולה העתידה. מה קיבלנו? קיבלנו מגילת אסתר, שמגילת אסתר היא מחוכמה של מעלה, ולכן מבטלים תורה בשביל לשמוע מקרא מגילה. למה? אומר החתם סופר, אומר הטור ברקת, כי במגילה יש אורות מחוכמה של מעלה, כי התורה היא רק נובלות מחוכמה של מעלה, ומגילת אסתר היא החוכמה של מעלה בעצמה. אם ככה בסייעתא דשמיא, הבנו למה כל כך מחפש הרמו
שכולנו נחייך בפורים. נחייך בפורים. מה כל כך חשוב לך נחייך? למה נחייך? כי בעתיד לבוא לא ימוש החיוך מהפה שלנו. אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. כולם ילכו חכלילי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב. כולם יצחקו בביאת משיח, יגידו, אה, כל הבעיות ייפטרו ברגע אחד, כל החולים יתרפו, אף אחד לא יהיה בעיות עם המשכנתאות, ברוך השם, לא יהיה בעיות בחינוך ילדים, עולה לירושלים, אומרים חז"ל, מראה לו שם, מביא מייסר שני, מקבל עיר השומיים, לא יהיה בעיות של אייפונים וטייפונים וכל החולרות האלה מה שיש היום. יבוא משיח, כולנו נצעד לירושלים, אורו של משיח יחזיר לנו את האור האמיתי, רבותיי, שימו לב. מה היה אצל מרדכי? מרדכי אחרי מה שהוא עשה בשושן הבירה, רק 500 איש ועוד 75,000, מי הם היו? אומר התרגום שני, כולם היו עמלקים, כולם עמלקים. ברגע שאתה הורג את עמלק ומשמיד את עמלק, זה הכנה לקראת מה? לקראת בשבועת משיח. אומרים חז"ל, שלוש מצוות נתמנו ישראל בכניסתם לארץ. מה נתמנו? למלות לכם מלך, להחריץ זרו של עמלק ולבנות את בית הבחירה. מרדכי היהודי מה עשה? הרג את העמלקים. זה הכנה לקראת מה? הכנה לקראת הבית השני. הבניין של הבית השני נבנה על ידי דריווש. ורבים מעמי הארץ מתייעדים. כולם נהיו דתיים. מה קרה? עומדים בתור להתגייר, לא במקווה של הרפורמים. כולם רוצים להתגייר, הלו דחוף, דחוף להתגייר. מה קרה? מה דחוף? רוצים להתגייר. אומר הרוקח, וכאן רמז על העתיד לבוא בימי משיח, שיתגיירו כמו שנאמר, אז אהפוך אל העמים, מתייהדים בגימטריה, זהו כן בימי משיח. רוקח רבי אליעזר מגרמייזה. פירוש הדבר, ההתייעטות הזאת, מה שהיה בימי מרדכי, תחזור בעזרת השם. מתי? בשעת ביאת גואל צדק, אז זה יהיה. יום הפורים, זהו היום שנאמר במגילה, כאשר ישלטו היהודים אימה בשונאיהם. אומרים המפורשים, מה זה ישלטו? אתה מדבר שלטו, לא ישלטו. הפסוק הזה מדבר על העתיד לבוא. בימי משיח ישלטו היהודים אימה בשונאיהם. כל השונאים שלנו, נשלוט בהם מתי כשיבוא משיח תדכנו. יוצא שהיום הזה יום פורים. יש עניין שהרמו כל כך יוצא מגדרו, רק שנחייך. משברת דפוריה, קופצים באש, יצחקו. באים עם חצאית כדי שיצחקו, באים עושים פעולות כדי שיצחקו, למה? כי היום הזה ממלאים בו את הגאוד הגדול של אז ימלא שחוק פינו בביאת גואל צדק. רבותיי, נכנסים לשבוע של פורים בעזרה השם, שבוע הבא, ימי הפורים, בעת הזאת זה כבר מוצא פורים, מתחילים פורים ומוקפים. צריכים לדעת שאם היום הזה מכוון כנגד העתיד, יש ביום הזה כוחות שהם כנגד העתיד. ביום הזה אפשר לפעול. כותב הספר קו היושו, רבותיי, שבוע הבא יום רביעי תענית אסתר, כותב קו היושו, אני מקריא מילה במילה, הוא מדבר על תענית אסתר, וכל מי שצריך חכמים על איזה דבר שהוא ייקח פנאי לעצמו ביום תענית אסתר ויאמר בתחילה מזמור חפת בתהילים למנצח על הילד השחר שדרשו רבותינו, ואסתר נקראת הילד השחר, ואחר כך ישפוך שיחו לפני השם ויבקש בקשתו ויזכיר זכות מרדכי ואסתר אשר בזכותם יאתר לו הקדוש ברוך הוא ויבטח לו שערי רחמים ותקובל תפילתו ברצון. זהו תענית אסתר. עכשיו תארו לעצמכם מה זה יום הפורים. יום הפורים ששערי שמיים נפתחים מעין תפילת הנעילה של יום כיפור. אנשים פשוט עסוקים ביום הזה, עסוקים במצוות. אז מי שמתחיל את היום שלו בשמונה ורבע, הולך לבית הכנסת, שעתיים וחצי, שלוש, בא 11:15, אוכל ארוחת בוקר, יש לו תהליך, אז אין לו זמן לכלום. מי שמתחיל את היום הזה בשלוש לפנות בוקר, אתה מתחיל בשלוש, עד חמש אתה אומר תהילים, בחמש אתה הולך כבר לשחריז, הנץ 5:40, גמרת השחריז, גמרת אותו 6:30, עד שכולם בבית מתעוררים, אתה גומר את כל מסכת מגילה.
אם המהרשו ביחד, אז יש לך זמן גם להגיד לך גם תהילים וגם מהרשו, ולחבר ליהודים מויסו אוירו זה טוירו, ואחרי זה לחבר אותו ביחד עם התהילים של דוד המלך. איפה דוד המלך נמצא בפורים, זה נושא לשיחה בפני עצמה. יום שהשערים פה פתוחים, רבותיי, מי לא צריך ישוע? אתם מכירים אחד כזה? אין אחד כזה בעולם. כל אחד צריך ישוע. אחד בבריאות, אחד בפרנסה, אחד בחינוך ילדים, אחד רוצה להתחתן, אחד מתחרט על זה שהוא התחתן, אחד מתחרט, כל אחד עם הצרות שלו. ולכן אומר יום הפורים, יום שאפשר להפוך עולמות. בואו נהיה חכמים, נתפוס כל רגע, כמה יש לנו? 48 שעות מכניסת תענית אסתר, עד סוף פורים ופרסים, אם אתם רוצים לירושלים, יש לכם עוד שעות. תחטפו, תחטפו מהיום הזה, יזכנו הקדוש ברוך הוא ליהודים מויסו אוירו, שלכולם יהיה רק אור וברכה בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.